שלום, קוראים לי טליה. מי שזוכר אותי מפעם קודמת, היה לי מוות קליני. אחרי מה שקרה לי, עברתי עוד כמה דברים שאני לא מאחלת לאף אחד לעבור. קיבלתי מסרים שאני אמורה להעביר לעם ישראל. יום אחד הלכתי לישון, נמצאה בשבת, בא לי לקחת ילדים לגינה, ראיתי את הנשמה שלי מרחפת מעל הגוף. ואני מנסה לפתוח את העיניים, ואני לא מצליחה. אני אומרת, מה זה, איך אני רואה את זה, ואני לא מצליחה לפתוח את העיניים. אז קמתי מהר מהמיטה, ופתאום אני רואה את הגוף שלי על המיטה. ואני מתקלת על עצמי, ואני כאילו מנסה לגעת בעצמי, להבין מה הולך איתי, הגוף שלי שם על המיטה, ואני לא יודעת מה לעשות. ואני צועקת לה, שמי השם, בבקשה, לא עוד פעם, השם, בבקשה, לא עוד פעם. ואז אני יוצאת כביכול על המפסת של הבית, ואני קוראת לשכנה שלי, ואני צועקת לה, מיטל, מיטל, בואי תיכנסי אליי לבית, מיטל, תיכנסי אליי לבית. והיא לא שומעת אותי בעצם. זה אחד הדברים הכי מבעילים שקרו לי אחרי המוות קליני הזה. לא יודעתי מה אני עושה, איך אני חוזרת לגוף שלי, והיה לי מין פחד כזה שלי. מה אני עושה עכשיו? ואז אני רואה אישה כזאת, ועומדת ומסתכלת עליי, ופשוט צוחקת, צוחקת עליי. היא הייתה פשוט מפחידה, כזאת היה לה שיניים גדולות, ושיער שחור כזה מפחיד. אז אני אומרת לה, מה את צוחקת? אז היא אומרת לי, עוד מעט תקרה לה משהו. אמרתי לה, למי יקרה משהו? מוצאי שבת, אז כבר תדעי. ואז ראיתי את שלושה הילדים שלי, והבת שלי נתקעה לה הרגל השער. ואז אמרת, אני חייבת לחזור לגוף שלי. איך אני עושה את זה? אני חייבת לחזור לגוף שלי. ואני אומרת לו, השם, אני אוהבת אותך, בבקשה. תעזור לי, בבקשה, השם, אני אוהבת אותך, אני אחזור בתשובה. ובאמת, הייתה לי מין מחשבה הזאת לחזור חזרה לחדר. ממש רצתי לחדר, ראיתי את עצמי. ישבתי ואז שכבתי על הגוף, ופתאום נפתחו לי העיניים. הלכתי מיד השכנה שלי, שאלתי אותה אם היא שמעה אותי. רק מהפחד שהיא ראתה איך אני חיוורת, אשר היא אמרה לי, בואי שבי, נשמי עמוק. פחדתי מאוד, ממש. זה היה פחד, לא יודעת איך לתאר את זה שאני מצליחה לעבור דרך הדלת, כאילו, הדלת סגורה. בא לי חזרה הביתה, אז הוא סיפר לי שהבת שלי נתקעה לה הרגל במגלצ'ה. אחד הרמזים זה שבעצם ראיתי שנתקעה לה הרגל בשער. ומוצא שבת באמת התבשרתי בשורות לא כל כך טובות, שמאוד קרובה אליי נפטרה. אבל כשהאישה הזאת צחקה, קשה להסביר את זה במילים, זה כאילו היא צוחקת עליי, והנה, הנה, היית שערה מתגרה בך, ואנחנו מצליחים לתפוס אותך, ככה הרגשתי. כמו שאמרתי לפני זה, חלמתי על הרבה דמויות של מזיקים ופחדתי מזה מאוד. והרב שלי אמר לי, תמשיכי להראות להם שאת מפחדת, הם יבואו בצורה יותר מפחידה. כל פעם יותר בצורה יותר מפחידה. ואז אחרי זה היה עוד חלום שניסו להפחיד אותי. ואז מישהו קרא לי בחלום, אמרו לי, בואי, את חייבת לראות את הדמות הזאת. תוך את מפחדים ממני. אמרתי להם, אני לא מפחדת מאף אחד, אני לא מפחדת מאף אחד, השם איתי. אני אומרת להם, אדוני, וואי אלוהים, אדוני, וואי אלוהים, אדוני, וואי אלוהים, אני צועקת ככה. ואז אני פותחת את הדלת וראיתי דמות שאני לא רוצה לתאר אנשים. ובאמת, לא פחדתי ממנה. פשוט, מאז באמת השתחררתי מהם. ומאז אמרתי לעצמי, אני לא מפחדת יותר. היה לי עוד חלום שחלמתי על כל הנושא של שבת. ראיתי איך אנשים מחללים שבת בפרסיה. נוסעים, מדליקים אש, סוחטים, עוברים על הלכות שבת. היה לי ממש צער גדול מאוד מזה. מיד אחר כך ראיתי מישהו שלוקח ספר תורה, זורק אותו על הרצפה, ופשוט קופץ עליו והורס אותו ומבזה אותו לכולם. באותו רגע הרגשתי צביטה בנשמה. הרגשתי איך התורה ברוכה, איך השכינה ברוכה. הבנתי שאותו צער שהתורה מרגישה, שמבזים אותה, ככה גם השבת מרגישה מבוזה. הרגשתי איך הקדוש ברוך הוא יושב למעלה ובוכה, ופתאום בתוך כל זה, היה לי מחשבה כזאת, שכל צדיק שמבזים אותו, זה בדיוק כמו שמבזים את התורה הקדושה. בדיוק כמו שמבזים את השבת. הצער הזה היה גדול מאוד. ואז התעוררתי חזרה מתוך בכי. כמה שעות אחרי חלמתי על בת דודה שלי, זאת שנפטרה. חלמתי עליה שהיא מבקשת ממני לספר את כל המוות הקליני שלי לכל המשפחה ולכל עם ישראל. ואז היא הראתה לי את עצמי מהעבירה שיעורי תורה לאנשים, היא מספרת לאנשים את הסיפור הזה. והיא ממש התחננה אליי ואמרה לי, לכי תספרי את זה לעם ישראל, אל תדאגי שם איתך. אחד הדברים שהבנתי מכפחות אצל אנשים, ששני הדברים שהכי ישמרו עלינו, זה הצניות ואמירת תהילים. כמה הצניות חשובה בשמיים, כמה הצניות יכולה לשמור עלינו, על עם ישראל, להתקדש, לשמור על האישה שתהיה צנועה. מלא נשים אני מכירה אותם ששמות פאות רק בשביל הבעל. איך, לאן הגענו? שאנחנו במקום שלנו, שאנחנו דווקא חרדיות, איפה אנחנו חזות? זה הכי כואב. ועל זה השם בוכה, על זה השם בוכה. אחרי כמה זמן חלמתי עוד חלום. חלמתי שאני רואה את עצמי בתוך הבית שלי, ואז יצאתי מחוץ לבית, ואז פתאום הרגשתי כמו מכה כזאת, הבתה כזאת ענקית, שמישהו מעיף אותי מצד לצד, שהנשמה שלי מטלטלת את עצמה. פתאום אני רואה דמות כזאת מפחיד. שרחפה מעליי. ואז אמרתי, השם בוקשה, מתחננתי לך, תעזור לי, השם בוקשה, בוקשה, אני לא רוצה להיות פה, השם בוקשה. ואז ראיתי מוקיר קרה כזאת שבא לכיוון שלי. ראיתי מישהי שיושבת עם
וסט פליסה, ועל האור בפנים עצום. אני רואה את האישה הזאת ואני פשוט שמחה לראות אותה. והפחד עדיין מהדהד בי, בתוכי, בתוך הנשמה שלי, ואני רואה את האישה הזאת ומסתכלת עליה ומחייכת. לידה יושב הרב עדס, הרב יעקב עדס, ומתחילים לדבר איתי ולהגיד לי דברים. אני לא זוכרת להגיד מה בדיוק, אבל שתי דברים אני זוכרת שהם אמרו לי. אחד הדברים זה היה על עצמי, אותה אישה. אחר כך הבנתי שזאת רחל אמנו. היא דיברה איתי על העצבות ועל הכעס. אמרה לי שזה שתי הדברים שהכי מקפידים עליי משמיים. אני צריכה להתחזק בהם. הרב יעקב עדס היה לידה. אחר כך הבנתי שהוא לידה בגלל ש... כמו שהיא מצטערת על צער השכינה, ככה גם הוא מצטער על צער השכינה. אז כאילו הנשמות שלהם מחוברות. חזרתי לבית, ראיתי את הילדים שלי שמחים ורוגעים עם בעלי. אני ידעתי שאני פשוט בעולם הזה בשביל הילדים האלה. שאני צריכה לעשות הכל, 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 כדי שהילדים שלי יעבדו את השם כמו שצריך. הילדים שלי יהיו שמחים ושאני אעבוד את השם כמו שצריך. כמה לא לחוס על הילדים, כמה לא להרים את הכל בבית, כמה לעשות הכל, להשתדל להיות אישה כשרה שעושה רצון בעלה. לעמוד מול כל המחויבות שאנחנו צריכות לעשות, אם אנחנו כועסות, להבין שהכעס זה שורש הגאווה. ולמדתי משהו מאוד חזק בתקופה הזאת. שברגע שאני כועסת, אני כופרת בקדוש ברוך הוא, כי אני לא מקבלת את הדברים שלו באהבה. אני לא מקבלת את זה שהילד שלי עושה לי ככה, שהילד שמלכלך את הבית, אני לא מקבלת את הקשיים עם הילדים, אני לא מקבלת קשיים בחוץ, סלבונות, ביזיונות, מה שזה לא יהיה, אני לא מקבלת. אז אני כועסת. לא נסות להבין למה השם עושה, פשוט לחיות את השם. אחרי תקופה חלמתי עוד חלום, וראיתי ילדה שקוראת לי, והיא אומרת לי, רואה, יש פה כל מיני מערות קטנות כאלה, תבחרי לאן את רוצה להיכנס. אמרתי לה, אני לא רוצה להיכנס לאף אחד. היא אומרת, אין לך ברירה, את חייבת. צריכה להעביר מסרים לעם ישראל ואין לך ברירה. פתאום דחפו אותי למטה. אני רואה 10 דמויות שחורות שרצות אליי, תפסו אותי מהרגליים, מהידיים, ככה חזק, ואז הכניסו אותי לתוך קבר, ושמו לי מלא מלא חול בתוך הפה. חול, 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 עד שכמעט כבר נחנקתי, ואתם, זהו, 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 אני לא יכולה, זהו, תוציא אותי, אני לא יכולה, אני לא יכולה, תוציא אותי מפה, תוציא אותי מפה. וכשראו שאני כבר לא יכולה, אז הוציא אותי. ואז אמרו לי, זה מה שקורה לי שמדבר לשון הרע. זה רק התחלה. הקדוש ברוך הוא שונא שמדברים על הילדים שלו. פשוט שונא את זה. הראו לי את גן עדן והראו לי את גיהנום. זה ממש כמו מחיצה קטנה שמפרידה בין גן עדן לגיהנום ממש. והיה שם חלונות כאלה, ואז אמרו לי, תפתחי, תפתחי את הסוג של החלון הזה. ואז פתחתי, נסי את הראש, פשוט נהיה לי חם בכל הפנים. ואז אני רואה מישהי, והסיר ענק של אש, שמכניסים אותה לשם, והיא צורחת. והסיר הזה היה בו גם, סליחה שאני אומרת לי, היה זה בו צועה, שהיה בריח, והכל היה שם ממש ממש קשה, קשה, קשה לראות את זה. ואני אומרת, יואו, היא מלא, אבל למה ככה? למה את כדי כך? ואז מראים לי איך היא משלשלה או של ברזל בידיים. ותופסים אותה, והיא אומרת לי, די, תעזרי לי, אני לא יכולה יותר. אז הוא אומר, היא רוצה שיעזרו לה עכשיו אחרי שהיא בגדה בבעלה, אחרי שהיא נעפה. אני מסתכלת ואני בוכה ואני רוצה לעזור לה ואין לי אפשרות. ואני רואה את כל האש מתלהטת ומתלהטת ועולה. וכאילו איך היא מקיאה ברזלים, איך היא מקיאה את המסמרים שכביכול הכניסו לה לגוף. זה היה מזעזע, זה היה מזעזע, זה היה שם רחם, שם רחם, אפשר להסתכל על זה בכלל. ועמדה לידה עוד מישהי שעברה לנידה שמשמור, שפשוט התחילה לא לעשות את הבדיקות כמו שצריך, ולא לעשות את כל מה שקשור לנידה כמו שצריך. ואז הכניסו אותי לתוך מיגווה כזה, שבתוך המיגווה אני עומדת, ואני לא מבינה מה אני עושה שם. ואז מתוך המיגווה אני רואה שיוצאים תולעים לבנות כאלה, מגילות כזה עם ריר, משהו דוחה. ואז הן כזה מתקרבות ומתקרבות, ואני אומרת, איכס, מה זה, איכס, איכס, תיקחו אותם מכאן, תיקחו, ואני נגאלת מזה, ואני לא מבינה למה זה ככה. ואז אני רואה כמו 3 דמויות, ואני רואה איך הדמויות האלה בעצם כביכול אישה שהיא נכנסת למקווה, אבל זה לא נחשב לה, כי היא לא מקפידה כמו שצריך בדברים, ואז היא כביכול לא עושה את רצון השם. ואז עוד יותר התחלתי לפקוד ולפקוד ולפקוד, אמרתי, די, איך תוציאו את זה ממני? ואז אחרי שכבר צעקתי צעקה, אמרתי, די, בסדר, הבנתי, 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 אני אגיד את זה, אני אגיד את זה, ואז התעוררתי, וחשבתי על בעצם על הנידה. דווקא אנחנו, הנשים החרדיות, צריכות להתחזק בזה, ובאמת להתקדש ולהבין שזה בעצם אחת המצוות החשובות שיש היום של האישה. ואז ראיתי את עצמי עומדת מול גבעה כזאת מלאה דשא, ואני רואה מסביבי מלא מלא נערות כאלה יפים, ומעל הנערות יש ארוגות של פרחים יפים בכל מיני צבעים, צבעים מיוחדים כאלה שאין צבעים כאלה, אין צבעים כאלה בעולם. ברקע אני שומעת מנגינה נעימה כזאת טובה, כאילו מלאכים שרים, ילדים תאורים שרים, משהו כזה עושה טוב לנשמה, ופתאום אני רואה מלא מלא נשים, מלא נשים צדקניות כאלה, כולם ככה צנועות וזה, ואני אומרת, מה זה, מה, איפה אני? וזה אמרו לי, את בחלק מגן עדן.
אמרתי, יאה, כזה עשיתי לעצמי, וואי, איזה הרגשה, איזה כיף. ואז אני אומרת, אבל מה אתם עושות כאן? אני אומרת, איך זכיתם? איך אתם פה? אמרו לי, אנחנו כאן רק בגלל ששלחנו את הילדים שלנו ללמוד תורה. שלחנו את הבעלים שלנו ללמוד תורה, נלחמנו על זה. ואני ככה רואה את המאושרות וזה, ומצד שני אני אומרת, אבל גם אני רוצה לזכות לזה. יום אחד הלכתי לישון וחלמתי שאני עומדת בתוך מרפסת. אני יוצאת ואני רואה איך ילדים ככה משחקים במים, כל ככה רגיל. ואז ראיתי בשמיים את מלאך המוות פשוט מסתובב. וכולם חושבים שהכל רגיל והכל ככה זורם והכל נראה כזה יפה והחיים ממשיכים, אבל בעצם יש הרבה הרבה דינים קשים. אני רואה את הדמות השחורה הזאת, מסתכלת פשוט ומתחילה לקחת נשמות. ודווקא נשמות טהורות, דווקא נשמות קדושות, ילדים. מה שראיתי שהולך להיות ממש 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 מלא אסונות, מלא אסונות, גם אסונות של טבע, אסונות משהו הרבה עם מים, ראיתי את כל זה. פשוט זה הרגע האחרון. ככה הרגשתי, הרגשתי באותו רגע שזהו, זה הרגע האחרון, ועכשיו מלאך המוות מתחיל לאסוף נשמות. ואז כל כזה מדבר איתי, ואני בוכה, ואני בוכה על עם ישראל, ואני ככה בצער. ואז הכל הזה אומר לי, די, תפסיקי לבכות. זה לא שייך אלייך. יש תוכנית בעולם שמי שלא עושה תשובה, זה מה שיהיה. לך יש שליחות מסוימת. השליחות שלך זה לזכות את הרבים ולהעביר את הדברים שמעבירים לך. פחות מחודש אחרי החלום הזה, כבר התחלתי לראות את כל הטרגדיות שקורות. ראיתי את כל הסערה שהייתה, אנשים נקטפים והולכים לנו ככה מול העיניים. תאונות קשות על הכבישים, משפחות שלמות נכחדות מהעולם. השם ירחם עלינו, משפחות שלמות. דברים שבאמת אי אפשר להכיל אותם. כל זה קורה בגלל שרוצים לחלל את השבת, עושים הכל לחלל את השבת, השם ישמור. השבת זועקת וטובעת את אלבונה, לא יעזור כלום, לא משנה מה יגידו. הקדוש ברוך הוא צועק לנו, תתעוררו. הוא צועק לנו להתעורר, הוא צועק לנו להתעורר. עם ישראל חייב לחזור בתשובה. המצב הולך ומחמיר. גם ישראל שובל. ואז שמעתי כמו קולות כאלה של אנשים שאומרים, הנה, הנה, עוד פעם זה קורה לה, הנה, עוד פעם יש לה מוות קליני, עוד פעם לקחו אותה למעלה. אז אמרתי, לא, אני לא רוצה להיות פה, אני לא רוצה להיות פה, בבקשה, לא עוד פעם, לא עוד פעם. ואז קראתי לרב שלי, באותו רגע שאמרתי את השם שלו. הרגשתי שאני כמו עלה כזה שאף אחד לא מבין, אף אחד לא מבין את התחושה הזאת כשמתעוררים. אתה נהיה חלש בכל הגוף, הכל נהיה כבד. ואתה כאילו אומר לעצמך, מתי בסוף יקחו אותי? היה הפחד שלי, שאני בסוף אני אשאר שם למעלה, ואני לא אחזור. קשי מהרב שלי שעזור לי, שיתפלל עליי, קלתי אותו מה רוצים ממני. זה אומר לי שיש לי שליחות מסוימת. אני אראה עוד כמה דברים שאני צריך למסור אותם לעם ישראל. אמרתי לו, הרב, אני לא רוצה לראות את כל הדברים האלה, אני לא רוצה. הוא אמר לי, אין לך ברירה, זה השליחות שלך. אתה עכשיו לא שייכת לעצמך, את שייכת לכלל ישראל. אנחנו חייבים להתחזק, כי המשיח קרוב, וכשהוא יגיע, אנחנו נגיד איך שמנו לב. אני לעולם לא אמרתי מתי המשיח צריך לבוא. אבל אני יודעת בוודאות שהוא קרוב מאוד. מה שהכי כואב זה שלפעמים בן אדם אומר, המשיח לא מגיע, המשיח לא מגיע, ואז הוא מאבד את האמונה שבאמת המשיח טוב, נו, בטח המשיח יבוא עוד שנה, עוד שנתיים, אומרים כל הזמן, עכשיו הוא יבוא, הנה, השנה הוא יבוא, הנה זהו, עכשיו הוא יבוא, אנשים כבר מאבדים את זה. ודווקא עכשיו שהוא אמור להגיע, אנשים לא מאמינים. זה יקרה כרף עין, ואני רק מתוך כאב, כאב, כאב על עם ישראל, כאב על עצמי, על הכל, המצב הוא לא פשוט. אין ברירה אלא להתחזק ולקחת את הדברים שאני מספרת ולא לפחד, פשוט לעשות את הכל לעבוד השם, ומי שיעבוד השם אין לו מה לפחד. אז אני מאחלת לכולנו שנזכה לראות את בניין בית המקדש ולמשיח צדקנו ברחמים במהרה בימינו, אמן. נפשי, נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך, אביאני נא חולה נפשי באהבתך.